בהשתתפות החזותית אמש נפתחה תערוכת הגמר של תלמידי בית הספר שנקר המעצבים של דור המחר. שלום לפרופסור יולי תמיר, נשיאת שנקר ושרת החינוך לשעבר. שלום וברכה. מה החידושים ומה המילה האחרונה בעיצובים של היוצרים החדשים? המילה האחרונה היום שהעיצוב איננו רק עניין של יוקרה. העיצוב הוא דרך לטפל בבעיות חברתיות, לפנות לאנשים, לראות מה בדיוק צריך לעשות כדי לקדם את הצרכים שלהם. ולכן מדובר בעיצוב שהוא קשוב חברתית, הוא עדיין יפה, אסתטי, מרהיב, אבל הוא פונה לפרט, אל הקהילה, ומחפש דרך לתת מענה לצרכים אנושיים. ואת יכולה לתת לנו דוגמה איך זה בא לידי ביטוי? למשל, הפרויקט הראשון הוא פרויקט של גני ילדים. הוא חושב על הילד כמי שעומד במרכז הגן. מה הוא צריך כדי ללמוד, מה הוא צריך כדי להיות בחברת ילדים אחרים בנוחות, אבל גם לשמור על הפרטיות שלו. בסופו של דבר, המעצב היום שיוצא משנקר, מודע לכך שהוא אמור להיות גם גורם שמשנה חברתית ולא רק גורם שמאתר את החברה בעוד איתורים של יופי. מה יתרה המעניינת ביותר לדעתך בתערוכה? בבית הספר לאומנות, שני סטודנטים שלקחו גראז' ישן מחוץ לשנקר והפכו אותו באמת למין מעבדת מחקר של איך יכול חלל חברתי משני, בעצם מקום שמחליפים בו שמן למכוניות, להפוך לחלל אומנותי מהמדרגה הראשונה. נשמע מעניין ומרתק. תודה רבה, פרופסור יולי תמיר. תודה רבה, והציבור מוזמן.